היינו באותו עם, היינו עם קוריאני אחיד לגמרי. זה כמו, אם את יודעת כאילו על התנ"ך בהיסטוריה של ישראל, זה ממלכת יהודה בישראל. אתם הייתם באותו עם בכלל, נכון? והתפצלו מאיזושהי סיבה. אז קוריאות הם אותו עם, עם קוריאני, אבל התפצלו לשתיים בגלל האידיאולוגיות, שזה דבר מטומטם. שלום, אני אוהסאו. יואו. מה נשמע? מה שלומך? בסדר, מה איתך? בסדר גמור. היום יש לנו פרק מאוד מאוד מעניין בהליו, בפודקאסט שלנו. אנחנו הולכים לדבר היום על נושא שחיכיתי לו הרבה זמן, ורציתי שנשוחח עליו, על צפון קוריאה. אנחנו שומעים הרבה על צפון קוריאה דרך נשק וקים ג'ונג און, אז אותי מעניין לשמוע מה אתה יודע, ואני בטוחה שזה יעניין את כולם. אז ככה אני חושבת שאולי נחזור אחורה, וקודם כל ננסה להבין, אתה תסביר לנו למה יש שתי קוריאות. קוריאות התפצלו לא מזמן. יש לנו תולדות של קוריאה בכלל יותר מ-2000 שנה, אבל שתי קוריאות בכלל התפצלו לפני 70 שנה. 1950, אחרי יום העצמאות של 1945, יפן הכניעה לארצות הברית, ואז אנחנו הקמנו את המדינה משלנו. דרום הקמנו את המדינה מדרום, וצפון משלהם. ואז, אחרי שנתיים, צפון קוריאה כן ניסו לאמץ את האידיאולוגיה של סובייטים, שזה קומוניסטים, וכן הצליחו לקבל את הסיוע נשק, גם כלכלי, וגם הצליחו להציב את מצבם, את יסודם באזור צפון. ואז החליטו באמת לפלוש ולאחד את קוריאה באידיאולוגיה קומוניסטית. ואז קרתה פרצת המלחמה האזרחית, שזה היה מזעזע, הרבה אנשים באמת מתו, יותר מ2 מיליון אנשים. ב-1950. ל-53. כן, בין 1950 ל-1953. כן, במשך 3 שנים אז היו מלחמה, ואז אחרי זה אנחנו הסכמנו על הסכם הפסקת אש. זה לא אומר שנגמר המלחמה, אלא סיכמנו על לא נריב יותר, אבל באמצע, שזה הפסקת אש. חשוב להגיד שבעצם שתי הקוריאות אין להם הסכם שלום. מאז 1953 הם בהפסקת אש. אפשר להגיד שזה הסכם שלום, כי אנחנו לא יותר כאילו במלחמה, אבל זה לא בהכרח שהסתיים המלחמה, אלא הפסקת אש, כן, נכון. מה דיברו איתכם בתור ילדים שאתה זוכר, שדיברו איתכם בבית הספר בנוגע לצפון קוריאה? בית הספר, ספרי לימוד, ממש משתנה לפי כאילו ממשלה שמאלנית בימנית. גישה של שמאלנים יותר דיפלומטיים, זה כמו ישראל בפלסטין, שמאלנים יותר כאילו יש להם גישה יותר גמישה על הפתרון דיפלומטי, בהפך, ימנים יותר מאמינים בכוח, ריאליסטים, הם חושבים שבאמת צריכים לשבור אותם לנצח, כי הם לא הצד השני שאפשר לדבר איתם. אז לפי באמת ממשלה, זה כאילו משתנה, כאילו גם איך אנחנו כאילו מסתכלים על התפיסה כלפי צפון קוריאנים, אבל זה כאילו באמת משתנה, גם שבתוך שאני גדלתי ביסודי חטיבה, אז היו גם גישה שהיו מלמדים שזה הם אחים, אפשר באמת למצוא את הפתרון בשלום, אבל בצד שני אני גם כאילו שמעתי שצפון קוריאה זה אויב המרכזי שלנו, ואנחנו חייבים באמת לאחד את קוריאה, לא משנה מה. ממי שמעת שזה אויב? כאילו בבית ספר או בבית? כתוב בבית ספר, וזה גם מספרים ככה, מהדוברי כל הבית הכחול, שזה בית הלבן שלנו, גם נשיא וגם נייר לבן, כאילו כל מיני מסמכים רשמיים, כאילו ככה מציינים. וזה כן סוגיה. ואיך בבית הציגו לכם את דרום קוריאה? זה משהו שמדובר? זה משהו שאתם משוחחים עליו בבית בתור ילדים? זה נוכח או שזה איננו? בבית זה נורא תלוי בצבע פוליטי של הורים, כי מי שבדרך כלל מדברים על הפוליטיקה זה הורים, נכון? נכון. או שההורים או סבא או סבתא, אז נורא תלוי, אם הם שמאלנים, אז כנראה הם יגידו שאנחנו חייבים כאילו למצוא פתרון בשלום, אבל אם הם ימנים, אז הם חושבים שזה כאילו בהכרח אויב, שאי אפשר לדבר ולשוחח איתם. בתור ילד, כשגדל בבית ומשוחחים על צפון קוריאה, אתה פחדת מזה?
איום של צפון קוריאנים אנחנו לא מרגישים איזה באור ביום יום, כי זה לא שאומר שאנחנו כאילו באמת יורים אחד לשני, שולחים טילים או משהו, אלא יש לפעמים פשוט פרובוקציה צבאית, אבל עובדה שקרתה כאילו כמה מקרים שמאוד קריטיים, שזה היה פרובוקציה יותר מדי כאילו קשוחה, קיבלנו הפגזות. נגיד, אני עדיין זוכר שבחדשות 2010 הם הפגיזו כאילו, שיגרו אולי 200 פגזים לסתם אי שקרים כאילו כל האזרחים בחיילים, ואז היו שם כאילו היינו גם צריכים כאילו לראות בתגובה, אבל היו כמה מתים, היו גם חיילים שמתו, גם אזרחים שמתו, אז כולם חשבו שאנחנו באמת נכנסים למלחמה, אבל זה לא הייתה הסלמה עד כדי ככה מפחידה אחר כך, אבל נגיד דברים, מקרים מיוחדים כאלו באמת מפחידים את האזרחי קוריאה הדרומית. אבל עובדה שאנחנו עכשיו 2026, כמעט 16 שנה לא הייתה כאילו פרובוקציה רצינית. כאילו מה שאתם רואים זה גם, הם שולחים לנו את הבולונים עם ההשפלה וכל הפח בזבל, זהו, כאילו, הם כאילו מנסים לשלוט איזשהו רמה של הסלמה ופרובוקציה. אני קראתי שהם שולחים אליכם בלונים, עם השפעה ועם קקי, לא נעים לומר. כן, נכון, זה מסריח מאוד. זה בהתחלה, אנשים חשבו שזה כאילו נשק כימי. אז כולם אמרו שזה צריכים לדבר על זה, לא להתקרב, להתרחק מהבלונים בקקי האלו, אבל עובדה שאין שם כלום, פשוט סתם עשו פרובוקציה, אבל כאילו אתם רואים שזה לא באמת פרובוקציה אמיתית, כאילו הם ממש שולטים ברמות של הפרובוקציה, זאת אומרת הם לא באמת רוצים להיכנס למלחמה, אלא הם צריכים להראות שהם שם, צפון קוריאנים שם, אנחנו עדיין כאילו נגדכם, ואנחנו עדיין מאמינים שצפון קוריאה, כאילו שזה אנחנו, חייבים באמת לשחרר אתכם, את הדרום קוריאנים. הם מאמינים שהם צריכים לשחרר אתכם? כן, זה דבר מעניין, נכון? צפון קוריאנים באמת מאמינים שצריכים לשחרר את העם הקוריאני, כאילו הם עדיין מאמינים שאנחנו העם הקוריאני אחד, אבל אנחנו בשליטה של אמריקאים, שזה אידיאולוגיה קפיטליסטית ליברלית. אז הם מאמינים הם כאילו באמת צריכים לשחרר אותנו. כי הם שטופי מוח שהאמריקאים שולטים בכם, וזה קטסטרופה. כאילו הם יכולים להגיד אותו דבר אלינו, שאנחנו שטופי מוח, וקפיטליזם זה חיים של חרה, אבל הוכחנו שזה לא. אמרת קודם שיראו ב-2010 פגזים. יש לכם אזעקות, כמו פה? מה קורה כשיורים פגזים מצפון קוריאה? כאילו היו אזעקות, אבל באי, כאילו היה אזור מסוים שקיבלנו פגזים, זה ממש נמצא במערב, ממש מערב, ויש אי כאילו לא כזה גדול, אבל כאילו לא גם קטן. והם יראו לשם. כן. ואיך השגרה בעצם שיורים על איזשהו אי, כלומר זה מורגש ביבשת, או שזה מורגש רק באי? הייתה בעלה, זה השיחה, או שזה התנהלתם כרגיל וניהלתם חיי שגרה? כאילו, קודם כל מפרסמים בחדשות, כאילו שזה קרה. אבל צבא בהכרח צריכים להגיב, כאילו נגיד כל התותחנים נגיד למשל, הם תמיד כאילו בשיא הכוננות, אז אם יורים בנו אנחנו חייבים כאילו להיות שם עם כל ההתכוננות, לראות פגזים בתוך 5 דקות, ואז צריכים להגיב, וזה כן מה שעשו, אז כל הכבוד, אבל זה מה שנקרא פרובוקציה מוגבלת, הם לא עכשיו יורים בכל השטחנו, אלא יורים כאילו לכוונה ספציפית, לשטח מסוים, ומנסים כאילו לגרוע איזושהי תגובה שלנו. מה הייתה התגובה באמת? מה הייתה התגובה של דרום קוריאה? כאילו שזה מזעזע, אנחנו כאילו דיברנו באופן רשמי שזה כאילו לא מקובל, אבל אמור להיות מטרה. לא, אתם לא מגיבים בחזרה, בירי? אנחנו הגמנו בתותחנים, כאילו כן הצלחנו להגיב בהצלחה, אבל יש אמירה ממש מפורסמת של קלאוביץ, מלחמה זה המשך של המדיניות, אז חייבים להיות איזושהי סיבה, כאילו אם ירית עכשיו, כאילו לא משנה מה, אם עכשיו סתם צפון קוריאה עושים פרובוקציה צבאית, יורים טילים לים המזרח, אמור להיות סיבה, הם לא יורים סתם ככה, זה מלא כסף, אמור להיות סיבה. מה הייתה הסיבה שבגללה הם ירו? וסיבות יכול להיות כל מיני דברים. היה משהו ספציפי שקרה שעורר אותם לירי?
כן, האמת כן. אם אנחנו מסתכלים על הפוליטיקה פנימית ברגע 2010, עכשיו זה קים ג'ונג און, נכון? קים ג'ונג און הוא הראש המדינה של צפון קוריאה. ולפני כן זה היה אבא שלו, שזה קים ג'ונג איל, אוקיי? אז זה היה תקופה של שינוי של כוח. בגלל שהם יורשים את הכוח שלהם, נכון? סמכות צפון קוריאה, יורשים לאח, כאילו בן שלו, זה היה תקופה איזשהו שינוי, אז קים ג'ונג און החליט לעשות איזושהי פרובוקציה חזקה, כדי להראות שאני בן אדם מאוד חזק, אני בן אדם שאני יכול להכריע את כולם, ואז הוא עשה את זה. כלומר, זה לא איזה משהו דרום קוריאה עוררה, זה פשוט הוא החליט שהוא רוצה להראות נוכחות וכוח, והוא החליט לראות. בדיוק, זה מאוד חשוב אבל, כאילו זה קורה הרבה פעמים. מה זה מאוד חשוב? כי לא כל הזמן, כשאנחנו מסתכלים על התופעה פוליטית, אנחנו סתם מסתכלים מבחוץ, אבל אנחנו באמת חייבים גם להסתכל על הפוליטיקה פנימית. עניין פנים זה לפעמים מאוד יותר חשוב. גם באיראן, גם בישראל, גם בקוריאה, יש סיבה אחרת לגמרי. למה? כאילו, אם אנחנו עכשיו סתם זרים יחשבו על הקוריאה, על נגיד הפגזה הזאת, מה את חושבת? למה בכלל היו יורים בנו? אולי כי שונאים אותנו? אנחנו מאמינים שאנחנו למדנו. אוקיי? אנחנו מאמינים שאנחנו מכירים אותו, אבל זה בדיוק בעיה מאוד קריטית, זה קונספציה. זה מה שגם קרה ב7 אוקטובר. אתם הייתם באמת מאמינים שלא היה קורה. לא היה קורה דבר כזה אכזרי, אבל זה קרה. נכון? אז להאמין שאנחנו יודעים משהו עליו, כאילו 100%, זה הטעיה גדולה. לא, אתם לא יודעים עליו ב100%, כמובן שלא יודעים ב100%. כן, הוא בן אדם מאוד בלתי צפוי, כאילו, באופן לוגי, הוא קשה, כאילו קשה להבין אותו, קשה להבין מה יש לו בראשו, ובגלל זה כאילו גם שאנחנו ניסינו באמת להבין, למצוא איזשהו פתרון שלום, זה כאילו לא הצלחנו בכלל. אז מה הסטטוס כרגע? שיש שקט משני הכיוונים? יש שקט משני כיוונים. שקט מדומה כזה? זה שקט עם מתח? או שזה פשוט שקט? לא, שקט בלי מתח, אבל לפעמים הם יורים פרובוקציה, שזה הפרת רזולוציה באום, אבל עדיין הם עושים את זה, ובגלל זה כאילו אנחנו עושים סנקציה כלכלית חזרה. אז יש לנו איזשהו הדדי, אבל לא מרגישים את זה, כאילו האזרחים לא מרגישים את זה, כי זה לא באמת מלחמה עכשיו. יש גם אצלכם מנהרות מצפון לדרום? כן, לדרום לצפון אין, מצפון לדרום היו הרבה, וכן ניסינו לאתר ולהרתיע, אבל יש הרבה, וצפון קוריאנים באמת אחלה בלבנות מנהרות. זו עובדה שגם חיזבאללה וחמאס, הם הזמינו את הקוריאנים, וכאילו קוריאנים העבירו את כל המידע וכל הדברים בכשרון שצריכים לבנות המנהרות. מה אתם עושים עם המנהרות האלה? מפצצים אותם. אתם מצליחים להגיע למנהרות ולפוצץ אותם? כן, אבל אני די בטוח שאנחנו לא מצאנו הרבה דברים. אבל כן, מנהרות זה עניין קריטי. כי אפשר באמת, כל הסוכנים החמושים יכולים לעבור בלפחות בדרך המנהרות. ויודעים פחות או יותר איפה כל המנהרות האלה עוברות? אנחנו מנסים לאתר, אבל כמו שאמרתי, זה לא 100%. עדיין יש, אמור להיות יש. אבל זה לא משהו קריטי, כי אי אפשר כאילו להעביר את כל 2-3 אוגדות ביחד במנהרות. זה סתם למעבר כזה, סודי וחשאי בשביל סוכנים. יכול להיות שישתמשו בזה גם פליטים, כאלה שרוצים לברוח? אני לא בטוח, אבל יש סיכוי אם פליטים הוא איש צבא. אם הוא חייל שיודע היטב כאילו איפה המנהרה נמצא וזה, אז יש סיכוי, אבל אם לא, אז אזרח בכלל לא יכול אפילו להתקרב לאזור כזה. מה קורה למי שבורח מצפון קוריאה? קודם כל, אם לא מצליחים לתפוס אז יורים. אם תופסים אז צריכים לעבור תחקיר, ואז מכניסים אותו לאיזשהו מחנה עבודה לנצח כמעט. אני הבנתי שגם המשפחה שלו נענשת, וזה עונש לדורות כזה. כן, עונש קולקטיבי מה שנקרא, נכון. ובגלל זה כאילו זה מרתיע את האנשים מלברוח מהמדינה. אבל בכל זאת, אנשים כן בורחים, כן מנסים להימלט מהמדינה הזאת. וזה עצוב. מה קורה לאזרח
צפון קוריאני שמצליח לברוח מצפון קוריאה לדרום קוריאה, איך אתם מקבלים אותו? קודם כל, מי שבורח מצפון קוריאה, הם שורכים במדינה שלישית, כמו סין, כמו פיליפין, כמו נפאל, שורכים כאילו כמה זמן, ושב"כ שלנו, כאילו, מנסים באמת כאילו להעביר את כל הפליטים זה צפון קוריאנים לדרום קוריאה. אבל למה? למה אנחנו כאילו באמת מקבלים אותם כמו אזרחי שלנו? בחוקה שלנו אומרים שצפון קוריאה זה גם קוריאה. אנחנו כאילו רואים, מסתכל על צפון קוריאה כקוריאה. פשוט זה נכבש על ידי כוח אי חוקי. כמובן, חשוב להגיד שזה לא העם בעצם ששונא את הדרום קוריאנים, אלא בעצם משפחות שלמות נחצו. משפחות שלמות נחלקו לשתיים. נכון, זה באמת חייב לציין שזה רק 70 שנה הפרדה. היינו באותו עם, היינו עם קוריאני אחיד לגמרי. זה כמו, אם את יודעת כאילו על התנ"ך בהיסטוריה של ישראל, זה ממלכת יהודה בישראל. אתם הייתם באותו עם בכלל, נכון? והתפצלו מאיזושהי סיבה. אז קוריאות הם אותו עם קוריאני, אבל התפצלו לשתיים בגלל האידיאולוגיות. שזה דבר מטומטם. בגלל הממשל. בגלל האידיאולוגיות. מה הכוונה אידיאולוגיות? ממשל שמאמין באידיאולוגיה אחרת. בגלל האידיאולוגיות של הממשל. נכון. אז מה בעצם קורה לאותו בן אדם שמצליח לעבור מצפון קוריאה לדרום קוריאה? קלטתם אותו, הוא הצליח להיכנס למדינה, מה העתיד שלו? קודם כל הוא צריך לעבור את התחקיר, כמובן. שב"כ חוקרים אותו. אם רואים שהוא לא מרגל, אז הם משחררים אותו, ומנסים לעזור לו, מסייעים מבחינת כלכלית, גם תושבות וגם בית. מנסים כאילו לעזור לו, כאילו להתאים את עצמו לחברה קוריאנית, אבל זה קשה. צפון קוריאנים יש מבטא שונה. צפון קוריאנים אין להם כאילו הבנה בכלל, הם גם צריכים לעבור איזשהו קורס, כדי כאילו להתאים את עצמו לחברה קוריאנית. יש כבר הבדלים בשפה שלכם? בין צפון קוריאה לדרום קוריאה? שפה, אני הייתי אומר שאולי 60% דומה, עדיין מבינים אחד את השני, יש מילים ספציפיות שאנחנו לא מבינים כאילו ביחד, אבל עדיין אפשר כאילו לתקשר. זה לא רמה של סינית בקוריאנית, אבל עדיין אפשר לתקשר, כן. אתה יכול לתת דוגמה למילים שהן שונות? וואו. כאילו אני יכול להביא דוגמה בקוריאנית, אבל כאילו גם לא תבינו. נגיד טושירק זה קופסה כזה שאתם רוצים כאילו זה אורז, כן? כאילו זה ארוחה בקופסה שאתם לוקחים איזה בבית ספר או עבודה. אנחנו אומרים טושירק, הם אומרים קוואקפאפ. כאילו, אבל מבינים את הקונטקסט, כי משהו דומה. ואתה יודע לזהות שזאת המילה שהוא התכוון? כאילו יש לוגיקה, בגלל זה אפשר באמת לנחש שזה המילה הזאת. פגשת פעם פליט צפון קוריאני? כן, נפגשתי כאילו לא מעט. זה גם, יש לנו כאילו עניין של כנסיה נוצרית, פרוטסטנטית, שהם מנסים באמת להכיל ולקבל אותם. צפון קוריאנים הם אותו עם, ואנחנו כאילו צריכים לקבל אותם, כי חברה אחרת בעבודה קשה להם באמת להתרגל, קשה להם כאילו להשתלב ביחד. אבל כנסיה מאיזשהו תפיסה מוסרית, ויש להם אג'נדה של קצת אתית יותר, ואז מנסים באמת להכליל, ובגלל שאני כאילו גם הייתי בכנסיה, אני ראיתי באמת הרבה פליטים צפון קוריאנים, אני נפגשתי גם כומרים, כאילו רבנים כמו ביהדות, כומרים זה... עם כמרים. כן, רבנים בנצרות. אז נפגשתי גם כאילו צפון קוריאה, הם ברחו משם, הוא היה קצין מאוד גבוה, אבל הוא ברח, הוא נהיה פליט, ואז נכנס לדרום קוריאה, הוא נהיה כומר, אבל הוא עשה את זה. והחברה שילבה אותו בתוך הקהילה הזאת של הכמרים, וקיבלה אותו, למרות שהוא מצפון קוריאה? נכון. זאת אומרת שהוא נטע שם גם משפחה. יש כאלה שמנסים באמת, קודם כל בורחים החוצה, ואז עובדים, עושים כסף, ואז כאילו משלמים שוב לברוקר, שמבחים את גם המשפחה שלו. איך הם מצליחים לברוח לסין או לפיליפינים? עכשיו יש התחזקות ממש בגבולות, אז ממש קשה לברוח מזה,
אבל בהתחלה אפשר גם להשכין, יש שחיתות בגבולות של חיילים, יש גם כאילו נתיב מסוים כזה, אפשר כאילו באמת לעבור בלי השכחה. יש כל מיני דרכים, אבל כאילו כיום פחות. אז בעצם ברוקר הוא יודע היטב. הוא יודע את החיילים, הוא מכיר אותם, הוא יודע איפה, כאילו איזה נתיב צריכים לעבור כדי כאילו לברוח מהצפון קוריאה. ואז מגיעים לסין, ומסין חייבים גם למצוא את הנקודה הבטוחה, כי גם כמו שאמרתי, יש שיתופי פעולה עם משטרה סינית, אם הם תופסים אותם, הם כאילו שולחים חזרה לצפון קוריאה. אז חייבים למצוא את הבית במקום הנכון, בבטוח, ואז נשארים שם כאילו כמה זמן, ואז עוברים למדינה שלישית. כלומר, פליט שמנסה לברוח מצפון קוריאה, הוא קודם עובר דרך סין, או פיליפינים, או נפאל, או תאילנד, כן, או צד שלישי, במזרח אסיה, אבל נכון. הוא צריך להישאר שם קודם. כי תקופה מסוימת? אם תחשבי על זה, איך הוא יכול לטוס בכלל? הוא לא יכול לטוס. אין לו דרכון, אין לו כלום, אין לו אזרחות, נכון? בסין. אז הוא חייב קודם כל למצוא איזושהי ספינה שאפשר להבריח אותה בחשאיות. יש בצפון קוריאה את הבירה, שזה פיונג יאנג, שהיא יחסית מפותחת. כלומר, היא נראית כמו עיר יחסית רגילה. יש עוד ערים כמו פיונג יאנג שהן מפותחות, או שזה לרוב היא. אני יודעת שגם שמה מתרגזים כל הבכירים הצבאיים. נכון שפיונג זה עיר הבירה. יש לנו סיול, ויש לנו גם בוסן, נכון? נכון. בוסן זה כאילו עיר הבירה שנייה. יש לנו גם קייסונג, מה שנקרא, זה יחסית קרוב לדרום קוריאה, זה כאילו אזור של תעשייה וכלכלה, והיינו גם עושים שיתופי פעולה בין דרום וצפון ביחד, באזור הזה, זה קצת משמעותי. נגיד שם אזור כזה כאילו יחסית יותר מפותח, אבל כמו שאמרת, כל הפיתוח כלכלי תשתיות זה ממש מרוכז בפיונגיאנג, כי כל הבכירים, כל האליטים כאילו גרים שם, וכל הערים בפריפריה זה באמת אין שם כלום, זה עברי בפחד, אנחנו לא רואים כלום. אם את רואה עכשיו, יש יוטיוברים של כאילו רוסים, שבאמת הם יכולים כאילו לבקר את הצפון קוריאה ולצלם כמה דברים וזה. יש כזה צילום שהם צילמו את הפיונגיאנג ואת הרכבת ואת החלון שאפשר לראות מרכבות בדרך לעיר אחרת, אין כלום. באמת אין שם תשתיות, אין שם כבישים, זה כמו לפני כאילו 100 שנה, שם כאילו זמן עצר. אז במה האזרחים שם מתפרנסים? יש להם איזושהי כלכלה, הם מייצאים בכלל משהו צפון קוריאה? קוריאה זה מדינה קומוניסטית, זאת אומרת, יש קיצור. מדינה חולקת סכום מסוים של אורז, של ארוחה, לא בכסף, ואז אנשים כאילו צריכים כאילו כל יום לעבוד בבוקר, כאילו לקום בבוקר וללכת לעבודה, שבעבודה לאומית. אז יש קיצור, אבל עובדה שפשוט הם לא יכולים לשרוד עם הקיצור הזה. קיצור ממש מעט, הם לא יכולים פשוט לשרוד עם זה. אז מה שעושים, זה הם פותחים בצד השני, שזה אסור בחוק, אבל הם פותחים כאילו שוק כזה, שוק שחור, אוקיי? ואז שוק שחור הם כאילו מוכרים דברים, אז עושים שם כאילו כלכלה משלהם, מתחת באופן שחור. לא הבנתי, הם מצליחים לייצא ולייבא דברים עבור השוק השחור הזה? נכון. דרך איפה? דרך סין, דרך איפה, כאילו, הם באמת יכולים להביע מעיר אחרת, אבל זה מה שעושים, כאילו, הם הצליחו לעצב ולבנות שוק משלהם של האזרחים, שזה שוק שחור מבחינת הממשלה. הממשלה גם לא יודעת, אבל הממשלה יודעת, אבל הם לא, כאילו, עד כדי כך כאילו מסרים, כי הם יודעים שעם הקיצור הם לא יכולים לשרוד. כלומר, הממשלה מעלימה עין. כן, בדיוק. אבל השאלה שלי, בעצם, בשביל שתהיה לך כלכלה נורמלית ומסחר, אתה אמור לטוס, אתה אמור לסחור, אתה אמור לנהל איזה חיי מסחר תקינים. כלומר, הכל מתבצע בפנים, בתוך המדינה. כאילו, מה זאת אומרת? את מדבר על זה מבחינת האזרחות? יש להם קשרי מסחר עם מדינות אחרות? כאילו, צפון קוריאה. כן, לצפון קוריאה. צפון קוריאה, קודם כל יש לה תלות כבדה לסין, כי בגלל הסנקציות,
הם צריכים כאילו איכשהו לנסות להסיט, כדי להבריח, כדי לייצא. אז מה שמייצאים בדרך כלל זה משאבים טבעיים, כמו פחם, או שהם יכולים גם לשלוח את העובדים שלהם, או שגם יכולים פשוט לפרוס את החיילים, כמו שעושים כאילו עכשיו באוקראינה. פתאום כאילו עכשיו פורסים את הצבא שלהם לרוסיה בצד רוסיה, ואז הם מקבלים בתמורה כסף, טכנולוגיה, וגם נשק. זה ככה הם עושים, אבל צפון קוריאה לא כזה ענייה כמו שאנחנו חושבים. תמ"ג שלהם עד כדי כך גרוע, אבל עובדה שיש להם שוק שחור, מה שנקרא. שוק שחור, נגיד, יש לה צפון קוריאה, יש לשכה כזה, נקרא חדר 39. הם מבצעים כל מיני מבצעים חשאיים כדי לבנות את הכסף, כדי להוציא את הכסף. נגיד זה יכול להיות דוגמה, פריצת הביטקוין. הם באמת כאילו עושים להם פריצות של הביטקוין וכאילו גונבים מאנשים. ושתיים זה לבריח סמים. יש להם כאילו הרואין, יש להם אמפטמין, יש להם כל מיני סמים שהם מגדלים בשטח קוריאה, צפון קוריאה, ואז מעברכים לסין. ומסין כאילו הם מוכרים לכל מיני מדינות, הם אגב גם נכנסים אל הדרום קוריאה. נגיד זה עסק מטורף, כי סמים קודם כל זה מאוד יקר, זה מלא כסף. זה בטוח מגלגל מיליונים סמים. זה גם, אבל זה גם הורס את המדינה שלנו. ברגע שזה נכנס, כאילו עם קוריאה, כאילו דרום קוריאנים עכשיו מתחילים לסמם, אז זה בעיה. זה בעיה חברתית גם. ויש להם גם שטרות מזויפות, כאילו כסף מזויף, יש להם טכנולוגיה מטורפת בזה, והם גם מרוויחים נשק, נגיד כל מיני רובים, כל מיני גם, אגב, את הטכנולוגיה הבליסטית, טילי בליסטי לאיראן, וגם סוריה ועיראק, זה כל נובע מצפון קוריאה. הם העבירו את כל הטכנולוגיה, וגם תשתיות, הם בונים להם, הם כאילו בדיוק מעבירים את כל המידע האלו, בתמורה הם מקבלים כסף. אז יש להם כל מיני דרכים לגייס את הכסף האלו, ולהיות עשיר. בצפון קוריאה באמת לא ענייה, פשוט כסף מרוכז, בכוח מרוכז במשטר האחד וזהו. זה כמובן לא מגיע לאזרחים כל הכסף הזה. לא מגיעים בכלל. הם משקיעים שם בחינוך, תרבות, דברים כאלה של עבור האזרחים, כנראה שלא. חינוך, יש להם חינוך שלהם, שכאילו אנחנו מסתכלים על זה שיתופי מוח, אבל יש להם חינוך, לא יודע, כאילו בן אדם יכול באמת להיות שטוף מוח עד כדי כך אם מסתכלים על צפון קוריאנים. הם באמת מאמינים קים ג'ונג און הוא האלוהים, כאילו קים איל סונג הוא האלוהים, וזה קים ג'ונג און זה נכה שלו. והם לא מתייחסים אליי כמו בן אדם, מתייחסים אליי כמו איזשהו אלוהים שצריכים לשרת, לציית באופן מוחלט. יש להם איזה שיר בוקר עבור המנהיג, נכון? כן, יש להם גם בוקר, וכאילו יש להם כאילו מסתר, זה כמו צבא. נכון, וזה בכל המדינה. נכון. ומי שלא מתעורר לזה, מי שלא מגיע למסדר הזה? כן. איך הם יודעים? כי יודעים כולם, מה זה איך יודעים? איך מישהו יודע להעניש מישהו שלא יתעורר למסדר הזה? כלומר, איך הם מנטרים את האנשים? יש צבא בכל מקום? כאילו קודם כל כן, יש צבא בכל מקום, יש משטרה בכל מקום, יש גם משטרה סודית בכל מקום. גם שכונה מכירים אחד השני, כאילו כולם מכירים אחד השני. אז יש מלשינים שהלשינו, יגידו זה לא קם, זה בדיוק המערכת שאי אפשר לעשות הפגנה, אי אפשר להתנגד ולעשות מהפכה בצפון קוריאה, כי כולם מלשינים. זה המערכת שהם הצליחו לבנות. כלומר, אז גם אין לך שום פרטיות. אין שום פרטיות, אין שום דעה אישית, וכולם משגיחים אחד השנייה, וכולם כן יכולים להשין על אחד השני. בגלל זה אנשים לא מפחדים, חוששים לאחד ביחד ואז להתנגד לאחר הזה. הם גם יודעים שזה חרה, הם גם יודעים שצפון קוריאה זה חיים של האפסים, אבל אין להם דרך מה לעשות. אתה חושב שיש איזשהו סיכוי לאיחוד ביניכם שיתעורר בעצם מהעם הצפון קוריאני? מהעם הצפון קוריאני לא יודע, אבל אולי יש סיכוי גדול שגם סין ודרום קוריאה חוששים, זה זה מהפכה צבאית. אז על צפון קוריאה, כאילו מפלגה, ומזכיר הכללי שזה קים ג'ונג און של המפלגה הזה, הוא צריך לדאוג שצבא לא יעשה מהפכה נגדו. איך הוא דואג לזה? שוחטים כולם מי שנגדו. זה פתרון נהדר. כן, זה כמו מה שקורה עכשיו בסין, כאילו חותכים אחד מי שמתנגד לרעיון שלו, כי קודם כל זה יהודים, זה באמת פוליטיקה פנימית, נכון?
זאת אומרת, יש כאילו, יש הרבה, נגיד, חברי כנסת במפלגה, כל אחד יש דעה אחרת, אוקיי? אבל בגלל שצפון קוריאנים, צפון קוריאה הממשלה, צפון קוריאה הצליחה לבנות את המערכת שכולם חושדים באחד השני, הוא באמת לא יכול לשלוט את הדעה שלו. וכולם באמת כאילו מבקרים, זה בקרה אמיתית, כאילו כל שנייה. ברגע שאתה נכנס לאיחוד, לרגע שנכנס לפגישה ממשלתית, אז כולם צופים מה את עושה. יש כאלו סיפור שאם את נגיד נרדמת, אוקיי? בפגישה ממשלתית עם המזכיר הכללי קים ג'ונג און, אז את מתה. הורגים אתכם, אתה נרדם הורגים בפגישה? אותו, כן. שוחטים אותו. איזה פחד. זה לא נורמלי. איזה פוליטיקת פחד. זה לא נתפס, הדבר הזה שזה קיים בכלל פה בעולם. בצורה כזאת שהמדינה עד כדי כך מבודדת, ועד כדי כך יש בה חוקים נוקשים, לדעתי אנחנו לא בכלל מכירים חצי. כן. אני יודעת שהם מדווחים על כל מיני שקרים, כלומר גם כשמישהו כן מגיע לבקר, אז הם מראים לו איזשהו משהו שקרי, כלומר משהו הכי לא תואם את המציאות, וגם כשהוא יוצא מהמדינה עוברים על הטלפון שלו לראות מה הוא צילם, מה הוא הראה. נכון, זה חתיכה גדולה של המשחק, תיאטרון בצפון קוריאה. אם יש מבקרים מהחול, כאילו מהמדינה זרה, אז קודם כל הוא לא יכול לבקר את כל המדינה, הוא יכול לבקר רק אזורים מסוימים שאפשר לשחק בהם, כאילו הם כאילו מגייסים לאנשים, או כאילו זה כמו סרט, זה כמו לצלם סרט. כלומר, הסט מתאים לתייר. הם מתאימים את כל האזור עבור התיירים, כדי תראו, אנחנו בעצם מנהלים פה חיים נורמליים כמה כביכול. סרטונים שבאמת צילמו משם, אז זה באמת אפשר לראות שאנשים באמת משחקים, כאילו, הם יושבים על המחשב, וכאילו כתוב שם גוגל וזה, זה לא עושים כלום, הם כאילו יושבים במחשב ולא עושים כלום, זאת אומרת, הם באמת לא יודעים לעשות. קיים שם אינטרנט ברשת, אבל זה משלהם, והם לא יודעים, כאילו, הם לא חשופים לעולם הזה. ראיתי איזה שחקן אנגלי, משהו של פוטבול, שהוא הגיע לצפון קוריאה, והוא הלך להסתפר. אז הספר מראה לו את התספורות האלה, כי הוא אומר לו, עכשיו תבחר. זה כאילו או כמו קים ג'ונג און כזה, או כזה, זאת אומרת 1, 2, 3, עד 8 כזה, ותבחר. כן, יש לנו גם קריטריון מסוים שאת יכולה כאילו להסתפר. חוץ מזה, אתה לא יכולה. נכון, כלומר, התספורת צריכה לראות כמו התספורת של המנהיג. אתה לא יכול גם לגדל את השיער איך שאתה רוצה. יש כמה אופציות, אבל כן, כן. כמה אופציות של, אבל תספורת שהוא עושה, כן. נכון. אותו דבר לנשים. כן. שגם נשים צריכות לסדר את השיער. כמו צבא, נכון. תכל'ס זאת מדינה ברובה צבאית. מה הילודה שלהם? ילודה, כאילו לא די גבוה בגלל כל הרבות וחסר תזונה, אבל יש להם 27 מיליון. אנחנו 53 מיליון, ויש לנו 27 מיליון. השטח שלהם יותר גדול? השטח שלהם קצת יותר, כן. וואו, זה ממש קצת יותר. אז בעצם אין להם שום דבר, אין להם שום מוטיבציה בכלל לעודד ילודה. גם מי שהולך לצבא, זאת אומרת, רוב המשפחות שם זה בטח אנשים עם קריירות צבאיות, כי הם משרתים הרבה זמן. כן, למשל בנים צריכים לשרת 7 שנים, בבנות לפחות 5 שנים. ואז מילואים של 20, זה כאילו, זה לא משהו נורמלי. זאת אומרת, חיי צבא זה כמו חיים נורמליים שלהם. אז הם כאילו, רוב החיים שלהם כאילו משרתים את המדינה בתור חייל או אזרח. זה כל החיים שלהם. אין להם אופציה אחרת. הם בגלל הסיבה שהם נולדו שם, הם צריכים לחיות כמו איזה חמור שצריכים לדאוג, לשרוד כל יום, כל בוקר מה לאכול, ולשרת המדינה כמו איזשהו מסכנים. נראה לך שיום אחד נראה את הגבולות של צפון קוריאה ודרום קוריאה נפתחים ומתאחדים? אוי, בעזרת השם שזה יקרה, אבל זה בגלל שאנחנו נפרדנו בהרבה זמן, אנחנו צריכים קודם כל להתאים את עצמנו, כאילו משתי צדדים. חייבים גם להעביר את כל החינוך לאזרחי דרום קוריאה וגם צפון קוריאה. קודם כל לאחד את השפה גם, לאחד את המדיניות, לאחד את התשתיות. יש הרבה דברים מה לעשות, אבל אם זה כבר יקרה, אז זה יהיה כוח פוטנציאלי. מה המחיר של איחוד כזה? המחיר התרבותי, הכלכלי?
איחוד חברתי. מחיר גבוה מאוד, אבל זה גם תלוי איך איחוד הזה קרה. אם זה נגיד באמצעות מלחמה, אז כנראה שאנחנו צריכים לשלם עוד מחיר. כאילו להשלים ולהתאושש מכל ההריסות. תהליך מאוד ארוך. כן. מה ההבדל בין הדור הצעיר שחווה את צפון קוריאה, איך שניתן, לבין הדור המבוגר יותר? דור המבוגר זה כאילו נורא תלוי, כמו שאמרתי, גם במשך הדורות היה גם ממשלה ימנית, גם ממשלה שמאלנית, אז יש דעות ספציפיות, כאילו אין דעות ספציפיות שקובעות את הדור. גם בתוך הצעירים וגם בתוך הזקנים, כאילו דעות התפצלו, דעות מפוצל. כאילו זה לא רק עכשיו כאילו דור ישן, כאילו זה יותר ימני ושמאלני. יש כאלה שזקנים חושבים שצריכים לשבור את צפון קוריאה, יש גם זקנים שחושבים, עם כל זאת, אנחנו באותו עם, אנחנו אחים וחייבים להשתלב איתם באופן פתרון שלומי. היה שנים שכן היה איזשהו יחסים נורמליים עם צפון קוריאה ודרום קוריאה? כן, היו יחסית הרבה. בדרך כלל זה קרה בממשלה שמאלנית, כאילו, ממשלה שמאלנית. הם הצליחו כאילו להשיג כמה כאילו הישגים באמת מטורפים. הם כאילו הצליחו להפגיש את המשפחה המופרדת בין צפון בדרום. הצליחו לאחד משפחות? כן, ואנחנו גם הצליחו כאילו לפתוח קצת העירות, כאילו, כן הכניסו את הדרום קוריאנים לצפון קוריאה, שטח של צפון קוריאה, ולעשות כאילו קצת טיול שם. ונגיד 2018, טראמפ באמת ביקר את הצפון קוריאה, חצו ידיים בגבול, בשטח שלהם. אז היו ניסיונות, כאילו, כדי למצוא את הפתרון שלומי. אבל כמו שאמרתי, אנחנו לא יודעים מה באמת קים ג'ונג חושב. אף אחד לא יודע. אם אנחנו יודעים כאילו מה הוא רוצה באמת, אז היינו באמת מתקדמים עם כל התסריטים האלו. אבל עובדה שלא. הוא בן אדם קשוח וקשה להבין. אין איתו, אבל עדיין שום איזה שהם שיחות, יחסים עם צפון קוריאה, עם דרום קוריאה? עכשיו אין. כלומר, יש נתק כרגע מוחלט. כן, עכשיו מנותק, אבל כמו שאמרתי, זה כאילו נורא משתנה. גם היו פעם שהיו לנו הוטליין, שזה באמת אפשר כאילו, יש קו ישיר כזה עם הצפון קוריאנים, אבל עכשיו אין, בגלל הממשלה הקודמת שזה ימנית, שהיו מגדירים את כאילו צפון קוריאנים כאויב המרכזי, רחבנו את התרגילים צבאיים, שתופי פעולה עם אמריקה, וזה כאילו מבחינתם זה איום. מבחינת הצפון קוריאה הם צריכים לשרוד, בגלל זה הם גם פיתחו את הנשק גרעיני. למה הם בכלל פיתחו את הנשק גרעיני? כדי לשרוד. נשק גרעיני זה לא כלי כדי באמת לתקוף, זה נשק הרתעה. זה להראות כוח. כן, הרתעה אתם לא יכולים לחסל אותנו, כי יש לנו נשק גרעיני. אם אתם מנסים, אנחנו פשוט משרים ישר. זה מנגנה. מוכר. יש לצפון קוריאנים דרך לדעת מה קורה בדרום קוריאה מבחינת תרבות, הקיי-פופ, דרמה, הם רואים, הם צופים, שומעים, יודעים מי זה BTS? שאלה טובה, והם כן, אבל זה אווירה חמורה, זה פשע באמת רציני בצפון קוריאה, אבל יש כל מיני כאילו CD ב-USB, והם מכניסים את כאילו כל התוכן של דרום קוריאנים, גם סדרות וגם שירים, ואז מבריחים, כאילו באמת מוכרים שם בשוק השחור הזה של אזרחים. ומי שרואה, אם מישהו כאילו עכשיו מבקר אותו ותופס אותו שהוא רואה את הדבר כזה, מוציא אותו הורג לפומבי. צריכים להרוג אותו, זה החוק שלהם. אסור להם להיחשף לתרבות שזה לא צפון קוריאנית, אסור להם כאילו להיחשף לדבר שזה כאילו נגד לאידיאולוגיה שלהם. היה להם פעם, ראיתי משלחות ספורט, נכון? שיוצאות להשתתף בתחרויות. נכון. זה קיים עדיין? עדיין כאילו צפון קוריאנים כאילו שולחים את המשלחות, נכון. ואיך המשלחות האלה משתלבות כשהן טסות לחול ופוגשות... לא משתלבות. יש להם בית, כאילו מקום לשחות משלהם, ויש להם כל הסקיוריטי משלהם,
וכאילו כולם עדיין מבקרים ומשגיחים עם מה שהם עושים כאילו. מבודדים אותם. כן. ויש גם טלפון, יש כל מיני האזנה סודית, אפשר באמת לבקר בכל מקום. כיום באמת, אי אפשר כאילו, אין פרטיות. יש להם סמארטפונים? יש להם סמארטפונים משלהם, הם מייצרים את הסמארטפונים משלהם, מכניסים את הצ'יפ משלהם, יש להם גם רשת אינטרנט משלהם, כמו אינטרנט בחברה. יש להם גישה מאוד, מאוד מוגבלת, זאת אומרת, הם יכולים להיכנס לאתר האינטרנט, אבל מהצפון קוריאה. הצפון קוריאנים משתמשים נחשפים למידע מסוים שרק ממשלה רוצה. וכנראה, טלפון שלהם, כאילו, כל זה מבוקרים, כן? כאילו, אפשר לדעת כל הזמן מה הם עושים, אפשר גם לעשות האזנה, אין שם פרטיות. איך הם מגיעים בכלל לזה שהם יכולים לבקר ככה טלפונים ולנטר טלפונים של כל האזרחים במדינה? זה משוגע. לא? איך לא? זה משוגע. נכון, כאילו, מבחינתנו זה משוגע, אבל מבחינתם, כמו סין, זה דרך יותר יעילה לשלוט בעם. כן, וקצת שונה מסין. זה לא אותו דבר. סין יש גם כל מיני דרכים. יש להם רשתות משלהם, אבל לסין אתה יכול לצאת, לטוס ולחזור ולטייל בעולם ולהכיר אנשים. נכון, אבל אתה עדיין כל הזמן בבקרה. אז עדיין כאילו, אין שם פרטיות. אבל לסין גם יש דרמות ומוזיקה וגישה לעולם החיצוני. נכון, אבל מה שאני אומר, גם סין מבקרת אותך כאילו 24 שעות. כאילו, מה שאת עושה, איפה שאת הולכת, מה את שומעת, עם מי את נפגשת, הם יודעים הכל. קסים. פשוט לא עושים משהו כאילו דברים דרמטיים, כמו צפון קוריאנים. אז אמרנו שלאזרח הצפון קוריאני אין פרטיות ואין החלטה על החיים שלו. כמה בעצם כן יש לו קצת החלטה על החיים שלו? הוא יכול לבחור עם מי להתחתן, במה לעבוד, איפה לגור, או שגם בזה הממשלה מעורבת? לעבוד ולגור לא. ולהתחתן כן אפשרי, כאילו יחסית יש חופש בבחירות. אבל לעבוד, את חייבת כאילו ללכת לעבודה שמדינה מקצים. כאילו, מדינה כאילו בוחר לך, כאילו מחולקת מי יעבוד באיזשהו חברה. ורוב החברות זה כאילו עבודות לאומיות. זה כמו חקלאות, או שכמו כאילו הולכים לאיזשהו שדה וכאילו לעבוד בשם, או להבנות את התשתיות. כל זה עבודה לאומית, כי את מבינה, אידיאולוגיה קומוניסטית, אין רכש פרטי, אין קניין פרטי. זה כל זה של הממשלה. אז ממשלה כאילו שולטת הכל, וממשלה כאילו בוחרת, כאילו שולטת איפה לשלוח, במה הוא יעבוד. אבל תכלס, עם מי להכיר כחברים, בתור חברים, מה תעשי אחרי נגיד עבודה, כאילו שעות העבודה, עם מי להתחתן, עם מי לצאת, כנראה זה חופש כאילו בחירה שלהם, פשוט זה מוגבל מאוד. וגם שמה יש לי את החוקים כמו שאצלכם, של תרבות כזה, של מה הוא עושה, איך הוא עושה, איפה הוא למד, דברים כאלה, שזה עוד פעם כפוף לצבא ו... מה זאת אומרת תרבות? כמו שדיברנו בעצם שיש משמעות לחינוך ומשמעות לאיפה הבן אדם למד או במה הוא עובד, אז שמה יש משמעות, כלומר אני משערת שזה שונה רק במקום של מה הוא עושה בצבא, איפה הוא גר, מאיזה משפחה הוא מגיע, כלומר גם שמה יש את הדבר הזה? וואי, אני לא יודע להגיד, כי אני לא צפון קוריאני. מזל שאתה לא צפון קוריאני. אבל אני מניח שכן, כאילו כל חברה, כל תרבות, לא משנה מה, בכל העולם יש תרמו משלהם. יש חוק שלא אומרים, כאילו יש טקט משלהם, יש קונטקסט תרבותי, אסטרטגי משלהם, אז אני מאמין שכן, אבל אם אני אדמיין שאני עכשיו נולדתי בצפון קוריאה, כנראה אני לא הייתי יודע הרבה דברים על העולם. מה שאני לומד בבית ספר, זה שקים ג'ונג און וכל המשפחה, כאילו, אבא וסבא שלו הוא כמו אלוהים, ואנחנו חייבים כאילו לציית בלשרת המדינה כמו שצריך, ואידיאולוגיה של ארצות הברית במערבית מזעזע, זה הורס את החיים של הבני אדם, וזה דיסטופיה מביניהם, וזה מה שאני כאילו יודע, זה מה שאני קולט כל בוקר, כל יום שאני קם, אז כנראה אני גם עכשיו כמוהם. שטיפות מוח, בקיצור. נכון. למה צפון קוריאה מגנה את ישראל? צפון קוריאה מגנה את ישראל באמצעות חדשות הממשלתיות שלהם.
גם פרסום הרשמי שלהם, הם מגנים בדרך כלל את הציונות. ישראל כאילו את התנועה הציונית הזה, תנועה פוליטית. אבל סיבה, כאילו מה אכפת להם בכלל, נכון? צפון קוריאה זה כאילו מצד השני של כדור הארץ. אכפת להם כי הם קודם כל יש להם קשר עסקי עם מדינות ערב, שזה היה סוריה, שזה היה עיראק, שזה חזבאללה, שזה גם חמאס. אז הם צריכים איזשהו צריך להראות את התמיכה לשותפה שלה. יש להם גם קשר עם איראן. יש להם גם קשר עם איראן. אז אם אנחנו פשוט מסתכלים על זה, כל מה שהם עושים זה לא באמת כאילו תומכים במגנים על המדינה. לא אכפת להם כאילו כל כך מהעם פלסטיין, זה כאילו באמת לא אכפת להם. פשוט עובדה שהם צריכים להראות איזשהו באופן מדיני ומדינתי, שהם תומכים בשותפי העסקים שלהם. אז כל זה לפי אינטרס. זה אינטרס שמשרת אותם, וזה גורם להם בעצם להביע תמיכה לשותפות העסקיות שלהם. נכון, זה לא שבאמת עכשיו צפון קוריאנים עצמם מרגישים אמפתיה על ילדים ואנשים בעזה וכאילו מפרסמים ככה. זה הכל תלוי על בסיס האינטרס. וגם אותו קונספט של נשיא שלנו, נשיא דרום קוריאה, לפני כמה חודשים הוא גינה על נתניהו, הוא אמר כאילו כל מיני דברים שקצת לא נעים לשמוע לצד ישראל, אבל גם צריכים להבין, זה לא אנחנו באמת שונאים את ישראל ולא אוהבים את ישראל, אלא הם גם צריכים להראות את התמיכה של מדינות ערב. למה? דרום קוריאה תלויה מאוד באופן נפט, באנרגיה. אנחנו חייבים להביע את זה מהסעודיה וקטר, אז חייבים להראות איזושהי תמיכה פוליטית. זה למה שהם עושים. ואנחנו גם חייבים להפריד בין ממשלה באנשים. תושבים, אזרחים דרום קוריאנים, מתים על ישראל, אוהבים את ישראל, אבל דעה שלנו זה לא אותו דבר כמו הנשיא שלנו. אנחנו צריכים להבין שהכל זה פוליטיקה ואינטרסים ואיזשהו משחק. נכון, אז אם אתם רואים איזשהו... שזה לא אמיתי. אולי הוא ידבר עוד צורה כאילו קצת לא נעים לישראל, אז אל תיקחו את זה ברצינות, כי הוא עושה את זה סך הכל פוליטיקאי, הוא עושה את זה כי צריך, הוא עושה את זה כי אנחנו צריכים את הנפט, ועכשיו מסר חורמוס חסום לנצח, חייבים למצוא איזשהו פתרון. תראה, הרגעת פה הרבה אנשים עם האמרה הזאתי, זה חשוב לנו לשמוע, כן, שהעם הקוריאני אוהב את ישראל. אז באמת, אתם לא תחוו שום אנטישמיות בדרום קוריאה, חוץ מזרים שגרים בדרום קוריאה. דרום קוריאנים באמת לא אכפת לנו מהכלום, אנחנו צד שלישי. דרום קוריאה, אם אנחנו עדיין כאילו חושבים על האסלאם וזה, הם חושבים ישר על הטרוריסטים. זה בגלל שאנחנו ראינו כל הסרטים ודברים כאלו, זה כן השפיע הרבה, ואפשר להגיד אולי זה סוג של השטופי מוח, אבל אזרחים דרום קוריאנים כן אוהבים את ישראל בגלל שאתם חזקים, בגלל חוכמת היהודים, בגלל התלמוד, יש הרבה יותר חברותים ואנחנו באמת מתחברים יותר מאשר פלסטינאים. אין סיכוי שדרום קוריאנים שיש להם שכל בהשכלה תומכים בפלסטין סתם ככה. טוב, אז עוד פעם אני אומרת שזה ממש חשוב מה שאמרת עכשיו. ודבר נוסף שאתם גם רואים הפגנה לא נגד, פרו-פלסטינאים. ראית? ראית פעם אחת כאילו בסרטון בערוצי... בדרום קוריאה? כן. לא יצא לי לראות האמת. יש הפגנות כאילו ממש פרו-פלסטין. תשמע, אני בטוחה, יש הפגנות בעד ישראל, וגם יש הפגנות פרו-פלסטינאיות. אני יודעת שזה קיים. אז אני אומר לך שזה לא באמת כאילו שהם עכשיו בגלל שהם תומכים בפלסטין ועושים את זה. אני עבדתי פעם עם סיבת, שזה משרד הביטחון שלכם, והיה תערוכת נשק בסיול, והם נכנסו לתערוכה, ואז עשו הפגנה בעד פלסטין ונגד ישראל. מה עמד מאחורי ההפגנה הזאת? מה עמד מאחורי ההפגנה הזאת? מה עמד? מה עמד מאחוריה? כלומר, מה הסיבה שנכנסו דווקא באותו יום לתערוכת נשק הזאת ועשו את ההפגנה? כי הם מאמינים נשק ישראלי, זה מה שכאילו רוצח את הילדים וגעזה. ועובדה שאנחנו הזמינו אתכם, את כל התעשיות הביטחוניות של ישראל לתערוכה הזאת, אנחנו חושבים שכאילו ממשלה קוריאנית כן כאילו בעד. אז אם אתם רואים, אנחנו כן כאילו עושים כל מיני שיתופי פעולה, לא משנה מה, צבאי, חברתי, אבל דיבורים של נשיא זה משהו אחר.
וכל מי שמפגיני פרו-פלסטינאים הם באמת שהם לא אמיתי, כאילו ברצונם, בכל העומק הלב, הם כאילו הם תומכים בהם, אלא הם משלמים להם זה בדיוק ללכת הנקודה לרחוב. שרציתי שתגיע אליה, להבין שזה כנראה בתשלום, ויש גורם מניע אותם לעשות את ההפגנות האלה, סוג של ושזה עבודה לא כי שלהם. באמת אכפת להם. נכון, למי אכפת מהפלסטינים? למי אכפת מזה? כאילו, אכפת לנו, כאילו אנחנו כאילו כל יום צריכים לקום ולעבוד, ללכת לחיים משלנו. למי מעניין את התחת שלהם? אין דבר כזה. כלומר, זה היה אכפת להם כי זה בתשלום. כן, כי זה עבודה שלהם. תשמע, היה לי מה זה מעניין. זה כן היה מעניין, צפון קוריאה וכל הקונטקסט הזה. אני יכולה להמשיך לשמוע ולדבר על הדברים האלה עוד שעות. פרק הבא הולך להיות גם פרק שמאוד מרגש אותי. אנחנו הולכים לדבר על נכון. ישראליות. ישראליות זה בעיניי קוריאני, זה מאוד עניין מרתק בעיניי לדבר ולסוחר על זה. יהיה מעניין לשמוע מהעיניים שלך. ואם יש לכם שאלות לגבי קוריאה, תשאירו בתגובות. אנחנו ננסה לשלב ולענות. אגב, אנחנו דיברנו כל מיני דברים האלו, על הקוריאה בפרקים הקודמים, אז תבדקו קודם, ואז אם עניין לא מדובר, אז אפשר לשאול את השאלות. ואז אנחנו נעסוק פרק שלם לשאלות. נכון, נשתדל לענות על הכל. ביי. ביי ביי.